תמונות לא שגרתיות מג'נין. בצהריים נכנס כוח צבאי לפעילות בעיר. מפקד הכוח שגה בניווט ונכנס בנתיב שלא תואם עם מנגנוני הביטחון הפלסטינים. בתוך שניות החיילים יושבים בתוך כלי רכב ממוגנים מוקפים בשוטרים פלסטינים שאינם מאפשרים להם לעבור, למעשה דורשים מהם להסתובב ולחזור על עקבותיהם. עשרות סקרנים מקיפים את הכוח הצבאי, חלקם אף החל לידות אבנים. ואז, כדי להרחיק את ההמון, יורים השוטרים הפלסטינים באוויר. כלי הרכב של צה"ל מסתובבים בחסות הירי, עוזבים את המקום. הסיבה ליציאה, הרצון למנוע עימות היכן שלא צריך. התיאום עם הפלסטינים מצד אחד מצוין, מצד שני רגיש, ובפיקוד המרכז לא רצו לעורר פרובוקציה, זה לא פגע בפעילות המבצעית ולכן הוחלט לוותר. צה"ל פועל היכן שצריך והיכן שהוא רואה לנכון, אומרים לנו, אבל גם מערכת היחסים עם הפלסטינים נלקחת בחשבון.